יש משהו שאפשר ללמוד מהנאום של זלנסקי מול כנסת ישראל שאסור לעשות אותו. לא בעסקים, לא בעבודה, לא מול הילדים, לא בזוגיות, לא בשום מקום. מה זה המשהו הזה? אסור לעולם לסחוט רגשית. לגעת במצפון, בניגוד לדעה הרווחת, שאומרת לך תיגע לאנשים ברגשות, כשנוגע למישהו דווקא ברגשות, אני מזלזל בו. אני לוקח לו את החשיבה העצמאית, אני לוקח לו את המערכת הפרשנית העצמאית של המציאות. ואחד הדברים החשובים זה לשים עובדות ולתת למישהו לחשוב לבד, להחליט לבד, לראות לבד. כשאני בתור הורה מנסה לסחוט את הילדים שלי, למה לא באתם אליי? למה אתם לא מכבדים אותי? למה אתם לא נותנים לי? כשאני בתור בן זוג מנסה לסחוט את בן הזוג שלי, אני אומר לו, למה אתה לא מעריך אותי מספיק? למה אתה לא נותן לי? תראה, אני סוחט אותו רגשית. במקום הזה הוא מרגיש שהוא מאבד את ההתפתחות שלו, שהוא לא בוחר לבד, שאני כאילו בוחר עבורו. וכשאני בוחר עבורו, כשאני לא מכבד אותו מספיק, הוא לא מתפתח. והוא לא נמצא במקום הנכון, ואז הוא בועט. הוא מרגיש שלא בא לו להיות. זו הטעות של זלנסקי.